מסיבה בה, כתבה ריקי זקן. אל תיקחו לי את הכיף, אני לא מרגיש עייף. מסיבה בה, סמבה, אל תגמרו את המסיבה בה, כי סבבה. אל תחבו לי את המוזיקה, אני עדיין לא הולך, יש לי עוד כוח, אל תשאלו איך. יש לי עוד כוח, תראו, אני מחייך. גם הקוסם עדיין לא פורש, הוא רק הדליק את האש, זה מאוד מרגש. ודרמה ותופים, אין זמן לפטפוטים. המוסיקה עולה וידיים מעלה, אז יאללה, בואו נרקוד.